ערב טוב לכולם, מי שנמצא נמצא. הקבוצה הקודמת, המצגת הקודמת דיברה על מקום ראשון וכמה שהם ציונים, אז אני מאחל להם בהצלחה. ואנחנו כאן להציג את ההפך, אנחנו כאן להציג את ההזדמנות. אז שלום וערב טוב לכולם, אנחנו קבוצה מספר 5, IQ, ואנחנו מורכבים מהצוות הבא. המנכ"לית שלנו שנמצאת כמו חצי מהקורס הזה בסין, לבדוק אפשרויות עסקיות ולהיפגש עם אותם כתבי עיתונות של קבוצת ידע שראיתי מקודם. נמצאת כאן איתנו ה-CFO שלנו, ליד רוניצה. בועז, התותח של התפעול והרכש שלנו מניפון היפנית, גיא שירזי, בתחום של השיווק. שימשיך. גיא. ובכן, מה הוויז'ן שלנו? חברת IQ מאמינה ביציבות לאורך זמן, אנחנו יצרני צ'יפים שמאמינים ביציבות, זה המוטו שלנו. לגבי המרקט, בניגוד לחלק מהחברות פה שמאמינים בלפעול לבד, אנחנו בהחלט מאמינים בהסכמים אסטרטגיים עם חברות, עם קשרים לאורך זמן, וזה מה שיהיה לנו לאורך כל המשחק עד כה. היה לנו קשרים נפלאים מהרבה חברות, והקשרים האלה, הקשרים האסטרטגיים האלה, זה האסט האמיתי שאנחנו מאמינים בו. אנחנו מאמינים שאנחנו כן צריכים להיות מפוקסים בייצור צ'יפים ובייצור PC'ים, אנחנו מתמקדים שם בייצור זול, וכן לתת לחברות אחרות להתמקד בייצור של השיווק. טוב, כשאנחנו ניסינו לחשוב מה יכול לבטל אותנו טיפה ומה ייתן לנו איזשהו יתרון, הלכנו על איזושהי אסטרטגיה שנקראת One Step Behind. החלטנו שאנחנו לא צריכים לתת את הפרימיום ואת הטופ ולהתנסות ב-R&D, ואנחנו הלכנו יותר על קונספט של אנחנו נקנה מקבוצות אחרות את המחקר שלהם, וגם אם זה יגרור אותנו להיות צעד אחד אחרי הקבוצות האחרות, זה יוזיל משמעותית את העלויות שלנו, נותן לנו להתמקצע ולהתמחות מה שאנחנו רוצים. פה יש לנו למעשה כל התוכנית קדימה שלנו, איפה אנחנו רואים אותנו מבחינת פטנטים, גם צ'יפים וגם PCs. התוכנית הזאת שירתה אותנו על מנת לספק את כל מה שאנחנו צריכים, ולמעשה אנחנו רואים שאנחנו כרגע מבטיחים יחס של ייצור מלא בתוכנית די סולידית ולא אגרסיבית שמכינה את הסיכונים. טוב, אנחנו נדבר כאן בקצרת האסטרטגיה, כמו שתיארו כאן החברים, אנחנו מתמקדים כאן בייצור ה-PC, אנחנו בגלל האופי של העבודה שמיד נתאר יכולנו להתמקד ביעילות תפעולית. הסכמים לטווח ארוך, אנחנו מציגים כאן, החל מרבעון רביעי ועד רבעון 15 לפחות, הסכמים חתומים שיבטיחו לנו הכנסות, לפי המודל שאני מיד אציג, ומודל של פרופיט שיירינג. אחד היתרונות שאנחנו מציגים באסטרטגיה שלנו היא אין מלאי. במסגרת ההסכמים שחתמנו, אני כל רבעון מוכר את כל המלאי שלי, החל מ-Q4 ואילך, באמצעות מודל של חלוקת רווחים שנתאר. הדבר הזה מאפשר לי מרג'ינס גבוהים, אני מיד אסביר איך, ומבנה עלויות נמוך. כאשר אנחנו כמובן עם עין קורצת ועין מכוונת לכיוון הלקוחות, ולא רק מכירה להולסלרים כפי שאנחנו עושים כרגע, המבנה העלויות השגרתי של קבוצות במשחק, בהכללה גסה, מדבר על הייצור, החזקת המלאי, הברנדינג, הפרסום, וכמובן המחיר הסופי. וכך שאני מוכר את מלוא המלאי שלי להולסיילרים במחיר עלות, ותכף נדבר על המחירים, אני יכול להציג מבנה עלות מעט שונה, ואני יכול לחסוך את הברנדינג ואת האדברטייזינג ואת האינבנטורי. הדבר הזה מאפשר לי מרג'ינס מאוד מאוד גבוהים. איך אני עושה את זה? העסקה שלי וההסכמים שלנו הם מחירה ומחירה עלות. אני מבטיח את הכסף שיש לנו, אני לא מפסיד, אני מוכר את המחירים, את המוצרים שלי, את ה-PC במחיר עלות, ואני מתחבר ליצרנים אשר מוכרים את המחשבים שלי במחירי פרימיום בעקבות האדברטייזינג והברנדינג שהם עשו. זה מאפשר לי מרג'ינס מאוד מאוד גבוהים. זה מאפשר לי מרג'ינס משני הקצוות ומשתי הקצוות של הסקאלה. אחת, אני מתמקד במהילות תפעולית, בהפחתת החלק של הקוסט, ושתיים, בחרתי לי הולסיילרים שמחזיקים נכון להיום בין 15 ל-50 אחוז מהשווקים שבהם הם פועלים. לי? מבחינה פיננסית, ב-Q2 בעצם התחלנו לראות שהמחירים של המוצרים עלו בצורה משמעותית. בהמשך, ב-Q4 שראינו שיש מחסור במלאים של צ'יפים, החלטנו להיכנס גם להקמת מפעלים של צ'יפים ולהרחיק בהמשך גם את הקמת המפעלים ל-PC. כל אלה גזרו מאיתנו הוצאות גדולות ביותר, נדרשנו לקחת ולמנף בעצם את החברה עם הרבה הלוואות. ב-Q4 נכנסנו, כמו שרואי סיפר, להסכם שיתוף פעולה ארוך טווח, שב-Q7 יכניס לנו בעצם, התחיל להכניס לנו את הרווחים המשמעותיים שהיום עדיין לא רואים אותם, אבל כבר ב-Q7 ו-8 יש לנו הכנסות אחרי הוצאות של 10 מיליון סוויס פרנק, וזה לפני חלוקת הרווחים של ה-Q האחרון.
אנחנו נדבר קצת על סין, שתי דקות. אם הרלוונטים לשוק, אז אם נקח, אני אקח אותם בקליפת האגוז, השוק הסיני הם מתאפיין, one step behind, זאת אומרת, הם לא שוק שהתחרו על טכנולוגיה החדשה ביותר. צ'יפ פרודקשן, הייצור שם יהיה זול בגלל כוח העבודה, ייצור המוני, מפעלי PC אמורים לייצר כמעט פי שתיים לעומת המפעלים האמריקאים, ופרייס לידרשיפ, שהדבר בנדות בעד עצמו. בהתאם לכך בנינו את האסטרטגיה שלנו. אנחנו מבקשים להעביר את הייצור לסין, זה חלק מהפרמטרים שבגללם אנחנו מבקשים ומציעים את ההלוואה. אנחנו מדברים כמובן לקחת את האסטרטגיה המוצלחת שלנו גם לסין לפחות בשלב הראשון, וכמובן לכוון למרג'ינס גבוהים. למה אנחנו נמצאים כאן היום ומה אתם מקבלים תמורת ההשקעה שלכם? אתם מקבלים המון. אנחנו מתכננים להשתמש בכסף כדי לבנות מפעלי צ'יפים, אנחנו מתכננים לבנות משרדי מכירות, זאת אומרת להרחיב את האסטרטגיה ממכירה להולסיילרים למכירה לשוק הפרטי. אנחנו מדברים על 15 מיליון סוויס פרנק כדי לבצע את האסטרטגיה הזאת. אנחנו מצפים להציע return on equity של 10-12%, שזה בין 3-4% מעל השוק, והיתרון שלנו הסיכון הנמוך. כפי שציינה לי, החל מהרבעון הקרוב אנחנו צופים להכנסות שלא נמצאות בדוחות בגלל אופי ההסכמים והצורה שהדוחות בנויים. הכנסות עצומות של 10 מיליון ברבעון הקרוב ועוד רווחים של בין 3-4 מיליון, וכמובן הסקאלה צריכה לעלות. ולכן בהשוואה למצגות הקודמות אנחנו נמצאים כאן לייצג הזדמנות אדירה. הזדמנות שתקבל לנתונים, תקבל להכנסות כבר ברבעון שיהיה בעוד יומיים בתוכנית הזאת. ותודה שהקשבתי לנו.